בוקר טוב, אני מודה על ההזמנה. אני נותן זה שנה שלישית, כאשר הסיכום שאנחנו נדבר עליו הוא סיכום שהשנה הקלנדרית. לא שנת המשפט, כמו שנתתי לפני שנתיים, 2019, שנה שעברה נתתי 2020, השנה אנחנו נדבר על 2021. הסיכום הוא מטבע הדברים סובייקטיבי. זאת אומרת, סיכום של דברים שאני חושב שהם בעלי משמעות, שהם בעלי משמעות לעולם הנזיקין, לעולם הנזיקיסטים, שמעלים מחשבות לגבי מה שצפוי, למה שצפוי בעתיד. אבל אמרתי, סובייקטיבי, אז לכל אלה שאני לא אזכיר פסק דין שהם הופיעו בו, או שאני לא, או לשופטים שאני לא אזכיר פסק דין שהם נתנו, אז אני כבר מבקש סליחה. אנחנו נתחיל בנושאים שונים, אנחנו נדבר קודם על נושא של פיצויים. פיצויים עונשיים, על נושא שאני דיברתי עליו לפני שנתיים, אני גם אמרתי שאנחנו צפויים, כמו שהתברר בפועל, אנחנו צפויים בשנה של פרישה של שופטים בכירים, אז אנחנו צפויים לשטף של פסקי דין, בעיקר פסקי דין בדיונים נוספים או בהרכבים מורחבים, כיוון שכולם באים ומתכנסים כדי שלא יצטרכו להחליף הרכבים. אז השנה היה לנו פרישה של המשנה לנשיאה, השופט מלצר, ושל השופט מזוז, אז כל ההרכבים שהם באו וישבו בהם, בין אם הם כתבו, בין אם הם לא כתבו, היו צריכים לקבל, להסתיים. אחד הנושאים שאנחנו דיברנו, דיברתי בעבר על נושא של הפיצויים העונשיים, על פסק הדין של הרשות הפלסטינית נגד עיזבון מנטין, ששם בית המשפט נתן פיצויים עונשיים, בסכום גדול כנגד הרשות הפלסטינית, ועל זה ניתן דיון נוסף של השופט, של המשנה לנשיאה מלצר, שהוא דחה את הבקשה לדיון נוסף. למעשה במידה מסוימת, תוך עליית הקרן של פיצויים עונשיים. פעם פיצויים עונשיים היה מילה מגונה, פסק דין אטינגר, בחלק שאנשים לא קוראים, פסק הדין של השנים האבודות, החלק שאנשים לא קוראים, אז החלק השני, אז השופט ריבלין בא ומסביר למה כמעט ולא נותנים פיצויים עונשיים במדינת ישראל, אז לפחות יש פריצה מסוימת כאשר אנחנו מדברים על הרשות הפלסטינית, על אירועי טרור. וזה פסק הדין של דיון נוסף 9977/17, הרשות הפלסטינית נגד עיזבון מנטין. אולי החידוש והחידוד, השופט מלצר מסביר שלא צריך שדווקא יהיה מדובר בעוולות שמחייבות כוונה, אפשר גם למשל בעוולת הרשלנות, אבל צריך כוונה. זאת אומרת, הם לא מסתפקים ברשלנות, אם כי אני צריך לבוא ולהגיד, פסק הדין של ליה אתר הבן צבי נגד היס, פסק הדין של השופט ריבלין בשעתו, אז הוא הסכים או הוא קבע שדי לפעמים ברשלנות מקוממת. פסק דין נוסף על פיצויים עונשיים, גם הרשות הפלסטינית, זה נושא של יורשי בן שלום. הרשות הפלסטינית נגד בן שלום, שהנושא שנדון שם שהוא מעניין במיוחד, הוא מי הם האנשים שזכאים לפיצויים עונשיים. אנחנו לא מדברים מהשאלה של מי משלם, זה בעיזבון מנטין, זה בליה אתר הבן צבי. השאלה היא מי זכאי לזה. אז קל לבוא ולהגיד שמי שזכאי זה הנפגע, אבל האם גם מה שאנחנו קוראים נפגעי הלסוחה, האם גם אנשים ניזוקים עקיפים? בית המשפט המחוזי בא ואמר שצריכים לעמוד בתנאים של הלסוחה, אבל לא בתנאי הרביעי. התנאי הרביעי, אני אזכיר, זה התנאי של הנכות הגדולה. למעשה, בית המשפט המחוזי הלך בעקבות פסק הדין של לבן הלוי, של השופט ריבלין, בנושא של הפלה בעוולה, שהוא אמר שם שיש ניזוקים עקיפים מסוג מיוחד, שלא צריכים לעמוד בתנאים של הנזק הנפשי. וזה הגיוני. בית המשפט המחוזי זה הגיוני, כיוון שאם אנחנו לא נותנים פיצוי על נזק, אז למה אני צריך דווקא נזק נפשי? למרות זאת, בית המשפט העליון בא וקבע בפסק הדין של בן שלום, שצריך לעמוד גם בתנאי הרביעי. כלומר, מי שרוצה לקבל פיצויים עונשיים, אם הוא ניזוק עקיף,
חייב לבוא ולהביא חוות דעת שיש לו אחוזי נכות מסוימים, אחוזי נכות משמעותיים. זה מעניין דרך אגב, כיוון שלא יעשו כמעט שום שימוש בחוות הדעת הזאת, כי יעשו רק שימוש כדי לראות האם הוא עבר את הסף, כיוון שלא יעשו בזה שימוש כדי לראות האם נותנים לו פיצויים, כי פיצויים עונשיים לא מתייחסים לתובע, לא נותנים את זה על פי הנזק שלו, אלא רק יבואו ויבקשו שהוא יעבור את הסף. ולכן זה מעורר שאלה שהיא שאלה לגמרי לא פשוטה, למה אנחנו צריכים לעשות את זה? עכשיו צריכים לבוא גם להבין שזה לבוא ולהגיד תביאו חוות דעת, זה מחסום לגמרי לא קטן. לבוא לא רק מבחינת להוכיח, נניח שיש למישהו נכות נפשית משמעותית, אלא כל נזיקיסט יודע שהעלות של חוות הדעת האלה היא עלות לא קטנה. עכשיו למה אני אומר את זה? אני אומר את זה במיוחד כיוון שבזה אני, תראו את פסק הדין של פלוני נגד ארגון החמאס של בית המשפט המחוזי בירושלים, שהוא נתן פיצויים עונשיים. האם יש סיכוי באמת לקבל מארגון החמאס את הפיצויים? אז אפשר לקבל מאלה שיושבים בכלא. האם באמת יש סיכוי לקבל מהם כספים אמיתיים? אז למה אנחנו דורשים להתחיל להוציא עשרות אלפי שקלים ולשמוע ראיות כדי לבוא ולראות האם זכאים לפיצויים העונשיים? אבל זה פסק הדין של בית המשפט העליון. עכשיו, אני צריך לבוא ולהגיד שעדיין במסגרת פסק הדין, הזה, אז עדיין במסגרת פסק הדין הזה, אנחנו רואים שזה לא פיצוי מההחלטה עקרונית חשובה אחרת בתוך אותו פסק דין. עלתה שם השאלה האם באמת צריך, או האם הוראות חוק התגמולים, הנכים, תגמולים ושיקום, או שם נפגעי פעולות איבה, או נפגעי חללים במערכה, האם באמת צריך לבוא ולהפעיל אותם? מה זאת אומרת? החוקים האלה קובעים שאתה יכול או לתבוע על פי חוק הנכים, תגמולים ושיקום למשל, או לתבוע באופן נזיקי. אתה צריך לבחור. אז נכון, הפסיקה בפסק דין של אילם וייס דחתה מאוד את המועד שאתה צריך לבחור, אבל אתה צריך לבחור. בא בית המשפט העליון ואמר לא, פה לא צריך לבחור. למה? כיוון שצריך לבחור כאשר זה פיצוי. פה זה לא פיצוי. זאת אומרת, כאשר אתה מקבל מחוק הנכים תגמולים ושיקום, אתה מקבל עבור הנכות שלך, לעומת זאת, כאשר אתה מקבל על פי פיצויים עונשיים, זה לא על פי על הנכות שלך. אבל אז אם כן, אז למה צריך לבוא ולהוכיח? אני חוזר לשאלה הראשונה, אז למה צריך לבוא ולהוכיח את הנכות כדי לבוא ולהיכנס אם אתה נפגע עקיף? אורך אגב, בית משפט אמר שנפגע עקיף זה גם טוב אח או אחות, יכולים גם להיות, אני חושב שזה מחדד את הפסיקה שהייתה עד עכשיו. בהקשר של פיצויים עונשיים, כדאי לבוא ולהפנות גם לפסק דין של השופט אלרון בגויכמן נגד מדינת ישראל, פסק דין שהוא לא פשוט, ברשות ערעור פלילי, 7505/21, גויכמן נגד מדינת ישראל, שאומר השופט אלרון שגם בתאונת דרכים, כאשר מישהו מועמד לדין על עבירות תעבורה, אפשר לבוא ולחייב אותו בפיצויים על פי חוק העונשין. עכשיו זה מעניין, כי על פיצויים על פי חוק העונשין הם לא נחשבים באופן כללי פיצויים עונשיים, הם נחשבים פיצויים שהם חלק, אחרי כן ברוב המקרים מקזזים אותם מהנזק. אבל פה יש בעיה, יש את סעיף 8 לחוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים, איך אנחנו יכולים לבוא ולעשות את זה? הרי לכאורה אנחנו נותנים שני סכומים ומשני אנשים אחרים, אנחנו בעוד שחוק פיצויים לנפגעי תאונות דרכים, אם יש ביטוח אז אפשר רק לקבל מהביטוח. לעומת זאת פה זה יכול להיות גם מישהו שבכלל לא היית אצלו באוטו. זאת אומרת, יכול להיות שהנהג במכונית השנייה שבכלל אין לך זכות עילה או אין לך עילה כנגדו, על פי חוק פיצויים לנפגעי תאונות דרכים, ושאתה לא יכול לתבוע אותו. הוא יחויב בפיצוי עונשי. מה יהיה עם הדבר הזה? האם יקזזו את זה? האם זה משתלב עם פסק הדין בעניין של פלוני נגד רעות שאומר ש... אין אוטונומיה, אין תביעה בגין אוטונומיה כאשר יש תאונת דרכים, יש לי ספק בעניין הזה. פיצויים עונשיים בתביעה נגררת,
אז גם כן יש לנו את תיק אזרחי 39030-04-18, פסק דין של השופט רפי כרמל, בעיזבון אבו חדר, שבא ואומר שזה לא רק צריך להיות אירוע טרור, זה יכול להיות גם אירוע, למרות שזה די דומה לאירוע טרור, אבל זה צריך להיות אירוע קשה מאוד. קשה מאוד, יכול להיות שאנחנו רואים פה איזשהו קו של הרחבה של פיצויים עונשיים. פסק דין שכדאי לזכור אותו זה מספר 5, של בית המשפט המחוזי באר שבע, בדרך כלל פיצוי עונשי או פיצוי בהליך פלילי לא יוחרג בהפטר, בהפטר בפשיטת רגל, זאת אומרת יצטרכו לבוא ולשלם את זה. מה יהיה עם פיצוי עונשי אזרחי? מה קורה אם בית משפט נותן פיצוי עונשי אזרחי? האם אחרי כן זה יהיה יוחרג מן ההפטר? שאלה לא פשוטה. בעצם מפיצוי עונשי נעבור למעין פיצוי עונשי. פיצוי עונשי באופן נגדי, אם אפשר לבוא ולהגיד, פיצוי עונשי על התובע. בית המשפט השנה עסק במספר החלטות, בית המשפט העליון, מספר החלטות על נושא של הכנסה בשחור. ההחלטה המרכזית היא פסק הדין של יאן לסקוב, ערעור אזרחי 4816/20. אני כבר בא ואומר לאלה שמצלמים, אז אני אמור, או אני מתכוון לשים את המצגת באתר שלי, וכפי שנאמר לי, יתנו לי גם את הסרט של ה, או את ההקלטה, וגם אותו הוא יהיה באתר, יוכלו אנשים לבוא ולהסתכל באתר. על פסק הדין לסקוב, אומר השופט עמית, חוזר על ההלכה שפיצוי בשחור, נותנים פיצוי בשחור, זה בדרך כלל דבר שמעלה, לפחות בכנסים שאני משתתף, מעלה תמיד אמוציות, למה ייתנו פיצוי על בשחור. הוא אומר שמכבידים באופן ראייתי על הטוען לפיצוי, זאת אומרת לא כל כך מאמינים לו בקלות, צריך להראות באותות ובמופתים. והוא מוסיף תוספת שהוא למעשה בא והמציא אותה בבית המשפט המחוזי בחיפה, והוא אומר אבל גם שיתנו יפחיתו ולו במעט. זה הניסוח של השופט עמית. השופט עמית עושה כמה חידודים של הדברים, וזה גם בפסיקה המשכית במשך השנה. למשל בין ניזוק שדיווח באופן כוזב לרשות המסים, זה רעיון שהשופט רובינשטיין פעם העלה בפסיקה על נושא שאז יש השתק שיפוטי, שאם אתה בא וטוען לרשות המסים, אני הרווחתי 1,000 שקל, לא תוכל אחרי כן להגיד, אתה הרווחת 1,000,000 שקל, לבין ניזוק שאינו נדרש לדווח באופן אישי, בדרך כלל שכיר, או סתם מישהו שלא מדווח. מישהו לא מדווח, כשאתה לא מדווח אתה גם לא משקר. זה אחד הדברים הפשוטים. אז מעדיפים את אלה שלא מדווחים על אלה שמדווחים. השופט עמית אומר שצריכים להבחין בין שכיר לעצמאים, שכיר פחות יקפידו, ועם עצמאי לעומת יותר יקפידו. מוזר. למה מוזר? אני יכול להבין את הרעיון. הרעיון הוא ברור, אנחנו מסתכלים על שכירים שמסכנים, מה אתה רוצה, מי שהיה צריך לדווח זה בעל הבית, זה המעסיק. זה עולם של המאה ה-19 או המאה ה-20 של העסקה. היום הרבה מאוד שכירים הם הרבה יותר חזקים מהמעסיקים שלהם. הם אלה שדורשים לעבוד בשחור או לא לעבוד בשחור. דרך אגב, אנחנו יכולים לבוא ולראות שבית הדין האזורי, הארצי לעבודה, הוא היה קצת יותר מורכב מהדבר הזה. זאת אומרת, הוא מכיר קצת יותר, כנראה מהשופט עמית, את שוק העבודה בישראל. מה זאת אומרת? יש דבר כזה שקוראים לו סעיף גדרון. סעיף גדרון, זה על שם פסק דין בשם גדרון, זה מה שקורה כאשר מישהו עבד כפרילנסר, ואחרי כן מתברר שהוא היה עובד. מה עושים? יכול להיות אבל שהוא כפרילנסר הרוויח הרבה יותר כסף, עכשיו ניתן לו גם את הזכויות. אז יש אפשרות להתנות במקרים מסוימים שמוגבלים בפסיקה לסעיף גדרון, לבוא ולהגיד שאם מתברר שאתה עובד, אז אתה תקבל את הזכויות של עובד, אבל אתה צריך להחזיר את הכסף העודף שקיבלת בתור עצמאי. אבל בית הדין הארצי לעבודה אמר שכאשר באמת העובד הוא מסכן והמעביד כתב לו את הדבר הזה, אז באמת לא יפעילו את סעיף גדרון. אבל כאשר מדובר באמת בעובד חזק, אז כן יפעילו את זה, הוא יצטרך לבוא ולהחזיר. אתה לא יכול גם לבוא ולהגיד אתה נהנית מכל הזמנים שאתה רוצה, רצית לבוא ולהרוויח יותר כסף, וגם עכשיו אתה צריך לבוא
אתה גם עכשיו צריך לבוא ולקבל זכויות של עובד. וזה באמת בפסק הדין בעניין של חוטה, פסק דין של בית הדין הארצי לעבודה, 15868-04-18, שניתן גם השנה. בכלל, אם אנחנו מסתכלים עכשיו בשנת הקורונה, אנחנו יודעים שיש כל מיני אנשים שהעובדים דווקא מתעקשים לא לעבוד כשכירים. כל אלה השליחים שרוצים שהם יוכלו לקחת יותר חופש, שלא יגידו להם מה לעשות, שהם יהיו מה שקוראים free spirit, אז הדרישה דווקא באה מהם. לבוא ולהסתכל על מעסיקים כאילו הם האנשים הרשעים, אז בתור מעסיק אני אומר שזה בדרך כלל נכון, אבל לא תמיד. כל אופן פסק דין נוסף שהלך בעקבות לסקוב, גם שניתן שנה של בית המשפט העליון, שאמר שברמן יוכל לבוא ולקבל פיצוי עבור הטיפים שלו, ולא יבואו ויגידו אתה לא בסדר בזה שלא דיווחת. בית המשפט העליון גם, פסק הדין של ערעור אזרחי 5155/20, בא ואמר שיבחינו בין אלמנה ותלויים, לעומת הלא מדווח בעצמו. אלמנה ותלויים יהיו קצת יותר נדיבים כלפיהם, אולי דרך אגב די דומם לסעיף 7ב לחוק פיצוי מפגעי תאונות דרכים, איך אנחנו מתייחסים למישהו שלא היה לו ביטוח. אבל גם אז בית המשפט בא ואמר שגם לאלמנה ולתלויים יעריכו את ההכנסה לא ברוחב לב. האמת היא, אני לא יודע למה צריכים להפחית ולו במעט. יש לי בעיה עם הלו במעט של השופט, של השופט עמית. זה מעין פיצויים עונשיים בהפוך. זה אומר, אתה לא דיווחת, אז אנחנו נבוא ונעניש אותך על זה שאתה לא דיווחת. מעניין שמי שמבקש את זה זה חברות הביטוח, שכל מה מתנגדות באופן כמעט אלים לזה שייתנו פיצויים עונשיים, כיוון שזה כנראה דברים שרואים מכאן לא רואים משם, כשאתה צריך לשלם פיצויים עונשיים, יש לך עמדה קצת אחרת כלפי פיצויים עונשיים, לעומת זאת כמה מאשר שאתה רשאי לקבל את זה. אבל גם מעבר לזה, למה שאנחנו בכלל נפחית? הרי אנחנו בודקים את השכר כעניין של לבדוק מה היה כושר ההשתכרות לעתיד. אנחנו לא אומרים לו, קח את השכר ואל תצהיר. זה שונה דרך אגב מפסק הדין המפורסם של נערות הליווי של השופט ריבלין, שהוא אומר אנחנו לא ניתן פיצוי על נערות הליווי בגלל שזה מגעיל. זה הבדל אדיר. שם ביקש האדם שיתנו לו כסף כדי שהוא יוכל עכשיו לקחת את הכסף הזה וללכת לנערות ליווי. אבל כאשר אנחנו נותנים פיצוי על כושר הסתכרות, למה אנחנו צריכים לעשות את זה? ניקח מישהו שהוא מתמחה במשפטים, לא שילם גרוש של מס הכנסה בחיים שלו. אז מה, אז אנחנו לא ניתן לו פיצוי מלא בגלל שהוא לא דיווח? למה? למה אנחנו צריכים לבוא ולהפחית לו במעט? זה נראה עמדה מעט פופוליסטית. הנה, אני הולך לבוא ולהגיד לטובת רשות המיסים או לטובת אלה שמשלמים מס. אז תעמיד אותם לדין ותכניס אותם לדין, לא צריך לעשות מעבר לדבר הזה. קיבלנו בעניין של פיצויים, קיבלנו כמה פסקי דין בעניין של תלויים, תביעות תלויים. בית המשפט המחוזי בבאר שבע נתן פסק דין שאומר שכאלה שהתכוונו למסד את הקשר בעתיד לא ייחשבו לתלויים, כיוון שהם לא תלויים עכשיו. בית המשפט העליון, פסק דין של השופטת וילנר, על אותו עניין, זאת אומרת, בערעור על אותו עניין, בא וקצת סידר את הדברים. קודם בית המשפט בא ואמר, אנחנו צריכים לבדוק את המצב הנוכחי היום בין הצדדים, האם יש בהם מיסוד של קשר. הערה מעניינת שהשופטת וילנר אמרה, לא של ידועים בציבור, אלא של שותפות זוגית. זאת אומרת, לא צריך שהקהל מסביב יהיה מוטעה לחשוב שהם נשואים, כמו שפעם אמרו, אלא די שיש בהם שותפות זוגית. אחרי שאנחנו נדע שיש להם שותפות זוגית, לא צריך לבוא ולבדוק האם יש תלות היום, אלא גם האם יהיה תלות בעתיד. למשל, אם שני אנשים יש בהם שותפות זוגית, ואחת היא מתמחה במשפטים, והשני הוא עובד סוציאלי, נכון שבאותו זמן הוא מפרנס אותה, היא תפרנס אותו בעתיד.
יתפרנס אותו בעתיד. אז לכן אנחנו בודקים את הפוטנציאל של תלות עתידית. צריך קשר היום, אבל תלות עתידית לעתיד, גם אם אין תלות היום, יבואו ויתנו את הדבר הזה. אז זה שני פסקי דין שניתנו שניהם השנה, זאת אומרת גם פסק הדין וגם רשות ערעור שהחזירו לבית המשפט המחוזי. בית המשפט העליון בא והבהיר שאין זכאות לפיצוי רגשי לתלויים, תביעת התלויים, פסק הדין בעניין עיזבון סלמה, פסק הדין של התלויים זה תביעה כלכלית בלבד על אובדן התלות. כמובן שאם יהיה, וזה בית המשפט לא אומר, כמובן שאם יהיה נכות נפשית משמעותית לתלוי, יהיה א' אפשר לבוא ולחשוב להכניס אותו לגדרים של פסק דין הסוחה, אבל מעבר לזה יהיה אפשר גם לבוא ולחשוב, לבוא ולהגיד שהתלות או העזרה בבית, אובדן שירותי אב או אובדן שירותי בעל, שהוא היה מקבל מההורה או מבן הזוג שנפטר, אז הוא כולל גם את התמיכה הנפשית שהוא היה עושה, והוא מחליף את זה עכשיו במשהו כספי על ידי טיפול. פסק דין מעניין בעניין תלויים, שאני חושב שרוב הנזיקיסטים לא קוראים אותו, זה העניין של עדאלה נגד הכנסת. עדאלה נגד הכנסת, וזה היה על, עדאלה נגד הכנסת היה על שאלה שהיא לא נזיקיסטית בכלל. זה למה יבואו על חוק, האם חוק מסוים שאומר שאדם, שכאשר ילד נמצא בכלא מעבירות מסוימות, ההורים שלו לא יקבלו קצבאות מסוימות. האם הסעיף הזה הוא חוקתי? דרך אגב, דעת הרוב קבעה שהסעיף הוא לא חוקתי, או נתנה לפחות הצהרת בטלות ונתנה אפשרות לכנסת לתקן אותו. אבל מעניין מאוד, מעניין את העמדה של השופט עמית, שהוא אחד משופטי המיעוט. הוא אומר שהעמדה שמנקים, שלא נותנים קצבאות או שלא נותנים פיצוי בזמן שאדם נמצא בכלא, היא עיקרון נזיקי ברור, ידוע. למה? כי בכלא הוא מקבל את כל הצרכים שלו. המדינה נותנת לו את כל הצרכים. והוא משווה את זה לאנשים שנמצאים בצבא. הוא אומר, אנשים שנמצאים בצבא, ידת התלות שלהם היא ידה מוגבלת בזמן שהם בצבא. הם לא מקבלים ידה בחישוב תלויים, ידה מלאה. הטיעון הוא נכון, אני לא בטוח שאנחנו כל כך שמחים על ההשוואה בין אנשים שנמצאים בכלא לבין אנשים שנמצאים בצבא, והאם צריכים לבוא ולהשוות ביניהם לכל דבר ועניין. בעניין של אלסוחה, אחד הפסקי דין המעניינים, פסק דין שלא פורסם, פסק דין של השופט רפי יעקובי, פלוני נגד נאצ'ה, פסק דין שמתייחס לתנאי הרביעי של אלסוחה, זאת אומרת מידת הנכות, ואומר שכאשר לאדם, לנפגע אלסוחה, או לניזוק העקיף, היה כבר נכות קודמת, אז הסתכלו על הנכות הכוללת וההשפעה של האירוע הנוכחי, ולא ידרשו את האחוזים המלאים. כלומר, אם אנחנו בדרך כלל דורשים 20% לצורך נפגע אלסוחה, אז אם מישהו לפני כן היה לו 10%, איך אומרים, הוא הביא מהבית, ועכשיו נגרם לו עוד 10% באופן שמשפיע על התפקוד שלו, אנחנו נסתפק ב10% ולא נדרוש שהתאונה הנוכחית תבוא ותדאג דווקא ל-20% מלאים. פסק דין שחשבתי שאני כבר לא אדבר על הדבר, הזה, חשבתי שכבר אני אוכל קצת לנוח בנושא הזה של היוון, אבל השאלה אם אנחנו, יש לנו סדק ראשון בהלכת היוון, והוא דווקא מגיע מכיוון לא צפוי. בפסק הדין 2278 על 16, שהופעתי בו, ושנדונו תקנות היוון. תקנות האיוון. למה נדונו תקנות האיוון? נדונו על שני דברים. אחד, על תוחלת החיים של הביטוח הלאומי, והדבר השני, על קצבת זקנה מלאה. כי תקנות האיוון למעשה מתייחסות לתוחלת חיים מקוצרת, ומה קורה כאשר התוחלת חיים של אותו אדם היא גבוהה. על זה אמר בית המשפט ילכו על פי תקנות האיוון, ולעומת זאת, תקנות האיוון באות ואומרות מנקים מקצבת זקנה, רק קצבת זקנה בסיסית.
אז אמר בית המשפט, וההרגשה הייתה, כיוון שבית המשפט גם באותו פסק דין מדבר על משולש הקדוש, ההרגשה הייתה שזה סוגר את כל הפינות, ומה שלמעשה, מה שינקו בתביעה הנזיקית, זה מה שהביטוח הלאומי יוכל לבוא ולקבל. זאת אומרת, תקנות האיוון, הם יהיו גג, ולא מעבר לזה. היה באמת עמדה כזאת בפסק הדין של השופט עמית במוסד לביטוח לאומי נגד מועצה אזורית מגילות ים המלח, שדיברתי עליו שנה שעברה, שהשופט עמית, ביטוח לאומי, שם רצה לבוא ולנקות 2%, לעשות היוון על 2% בתביעה שלו, אמר השופט עמית, אני מאוד מצטער, מה שאנחנו אמרנו, המלצה בפסק הדין בעניין של היוון, זה לא היה המלצה. כשאנחנו אומרים המלצה, אנחנו מתכוונים, זה המלצה כדי שתעשו את זה. והנה, בתביעה של הרכב אחר, פסק הדין בעניין מגילות ים המלח, היה הרכב שהיה דומה להרכב של 2278/16, היה דומה להרכב של פרשת היוון. והנה, באופן מפתיע, בית משפט הרכב אחר, בראשות השופט הנדל, בעניין של המוסד הביטוח לאומי נגד כאן בונים, בתביעה של המוסד לביטוח לאומי, נתן למוסד לביטוח לאומי לנקות רק קצבת זקנה בסיסית. אמרו, אבל יש את התיק הזה של השופט עמית. אמר, לא, זה ביחסים בין הניזוק לבין המזיק, לעומת זאת, תקנות היוון הם אלה שקובעות ביחסים בין המזיק לבין הביטוח הלאומי. אבל אם זו הנמקה ותקנות היוון עדיין כאן איתנו, אז יכול להיות מצב שאנחנו חוזרים לתביעות של היוון על פי 2%. דרך אגב, צריכים גם לבוא ולחשוב בהקשר הזה, א', מה קורה עם המצב הכלכלי, בפסק הדין של הדיון הנוסף על היוון, שם גם השופט הנדל אמר שאם המצב הכלכלי ישתנה, אז יכול להיות שצריך לשנות את היוון. מה קורה כאשר המדינה משלמת ריבית לעבר, כאשר אומרת ריבית לעבר כמעט אפס, בגלל שהיא אומרת שיש את חוק פסיקת ריבית והצמדה. והדבר הכי מעניין, בפסק הדין של מגילות ים המלח של השופט עמית אמר בינתיים יגבו 2%, כיוון שיש בחירות ואי אפשר לתקן את התקנות, וזה רק לתקופת ביניים. אני לא יודע אם הוא התייחס לזה באופן ציני או לא ציני. השופט ריבלין בפסק דין המר אמר שהוא קורא למחוקק לעשות תיקונים, אבל אם לא, שבית המשפט יצטרך לעשות. המחוקק לא עושה את זה, ובמיוחד המחוקק לא עושה את זה, כאשר מישהו מרוויח מהאיוון של 3% זה המזיקים, ואנחנו יודעים, המזיק הגדול ביותר במדינת ישראל, כן, זה מדינת ישראל. הלכה נוספת שחשבנו שאנחנו לא שאולי ראינו את הסוף שלה, זה הלכת השב"ן שדיברתי עליה, גם משנת 2019 וגם בשנת 2020, היא לא עוזבת אותנו. אני אזכיר, הלכת השב"ן באה ואמרה שבאים ומנקים, לא נותנים פיצויים עבור דבר שאתה יכול לקבל במסגרת שב"ן, שירותי בריאות נוספים, מכבי מגן, כללית מושלם, מאוחדת עדיף, נדמה לי שלזה של לאומית קוראים שב"ן, אבל כאשר אנחנו באים ועושים, אז באו ואמרו, אתה לא תקבל פיצויים, לעומת זאת השב"ן יוכל לבוא ולתבוע את הכספים מאחר. אחד הדברים שנידון שם בפסיקה, במחלוקת בין השופטת וילנר, השופטת וילנר התייחסה לזה במסגרת חוק הנזיקים האזרחיים, הטבת נזקי גוף, ולעומת זאת דעת הרוב התייחסה בזה במסגרת הקטנת נזק. אומר השופט עמית בפסק דין השב"ן, אתם צריכים לבוא ולקנות שב"ן מסגרת הקטנת נזק. אבל השופט וילנר אומר, מה, אז איפה יש איזה סוף? אז מה, אז אתה תבוא ותגיד גם שאתה צריך לבוא ולבחור איזה קופת חולים, לעבור קופת חולים אחרת, כדי לקבל שב"ן יותר טוב? אומר השופט עמית בפסק הדין השב"ן, לא צריך לבוא ולבחור קופת חולים אחרת, זה יותר מדי לצורך הקטנת הנזק. כשקוראים את פסק הדין של השופט עמית בתיק השב"ן, אז מקבלים רושם שהוא אמר את הדבר הזה בגלל שההנחה שלו היה much of the same. זאת אומרת, כאשר אתה לוקח את תוכניות השב"ן של הגופים השונים,
אז זה די דומה אחד לשני. אז למה אנחנו נבוא ונטרטר את המערכת שתצטרך לעבור מקופת חולים כללית לקופת חולים מאוחדת? בסדר. אבל השנה אנחנו זכינו לפסק הדין שמלמד אותנו, פסק הדין בבגץ 2499/21, מכבי נגד שירותי בריאות נגד שר הבריאות, שמכבי שירותי בריאות הראתה שהשבן שלה הרבה יותר יקר. היא אומרת, אנחנו נותנים גם תרופות יתום מאוד יקרות, אנחנו משלמים בשבילהם. לעומת זאת, השבן האחר, קופות החולים האחרות, התנגדו שמכבי יורידו את זה. תראו, קופות החולים האחרות התנגדו שמכבי יורידו את תרופות היתום מהשבן. למה? כי הם רצו שמישהו שחולה וצריך את תרופות היתום, שיעזוב אותנו, שילך למכבי. אנחנו לא רוצים אותו, שהם ישלמו. אבל עכשיו בואו נראה, נניח שאני בקופת חולים מאוחדת. האם אני צריך לעבור למכבי במקרה הזה, אם זה ממש לא much of the same? ומעבר לזה, נניח שלא עברתי למכבי, וקיבלתי פיצוי מלא לפי דעתו של השופט עמית. מיום אחרי שקיבלתי פסק דין סופי, אני יכול לעבור למכבי, ואז לקבל את זה בחינם, מה שקיבלתי לפני כן בכסף, ומי ישלם את זה? זה אנחנו יכולים לבוא ולראות עד כמה העמדה של השופטת וילנר הייתה הרבה יותר נכונה. אולי לא מחייבת, אבל נכונה. הערה אחרונה בעניין של פיצויים, וזה מה שאנחנו צפויים לקבל בשנה הקרובה. החידוד של השאלה של מה שקרו המשולש הקדוש, או מה שלפני שאני הופעתי ודרשתי את זה, אז קרא השופט עמית שילוש קדוש. היה לנו ויכוח על זה באולם, אם צריכים לקרוא משולש קדוש או שילוש קדוש. בכל אופן, אבל כאשר אנחנו מדברים על פנסיה שאדם קיבל ואז הוא נהרג בתאונה. ועכשיו פנסיה כתוצאה מהצבא, ועכשיו אשתו מקבלת פנסיית שארים. מה קורה? האם הוא יכול לבוא ולקבל, האם מפחיתים את פנסיית השארים ממנה? כאשר צבא אין זכות חזרה? האם מי שירוויח זה יהיה המזיק מפנסיה, למרות שהוא לא מקבלים את הפנסיה כתוצאה מהתאונה? בבית המשפט המחוזי, בעירור אזרחי שנמצא בתחתית, שם 488/91-10-19, שגם ניתן השנה, בינואר השנה, הייתה מחלוקת. השופטת יעקובוביץ' באה ואמרה, לא מביאים בחשבון את הפנסיה בהכנסות, אבל גם לא, את הפנסיה של הבעל, אבל גם לא מנקים את הפנסיה, פנסיית השארים של, שמקבלת עכשיו האישה. דעת הרוב לא סברה ככה, דעת הרוב סברה שמביאים את זה בחשבון ובשני הצדדים. הדבר המעניין שהוגש על זה, בקשת רשות ערעור, והשופט עמית נתן פסק דין שאומר שמנקים. אז למה אני אומר שנה הבאה? כי עורך חבר שלנו, חברנו שמעון כץ, מישהו, יש כאלה שיבואו ויגידו בצעד אמיץ, פנה לשופט עמית ואמר, תראה, אתה חרגת מסמכותך, כיוון שהיה צריך פה הרכב. בצ'יק, השופט עמית בא וחזר בו מההחלטה, וההחלטה הזאת מופיעה בנבות עם כותרת, החלטה שבוטלה. בינתיים קבעו את זה להרכב שלושה, עד כמה שאני יודע שלא בהשתתפות השופט עמית. האם יש סיכוי באמת לשנות את פסק הדין שלא ניתן? אבל זה צפוי בכל מקרה השנה. רשלנות רפואית. החלטה חשובה, אני חושב שהיא למעשה רעיונות כאלה כבר היו לפני כן, כפי שאנחנו נראה, היא עיזבון פלונית נגד מדינת ישראל, מעלה הכרמל, פסק הדין, מדינת ישראל, המרכב זה בריאות הנפש, מעלה הכרמל, ששם מדובר באישה שהייתה בבית החולים והיא התאבדה. מה הייתה הבעיה? לא שאלה רפואית בכלל, אלא שמו שם שולחן ליד החלון. היא טיפסה על השולחן וטלתה את עצמה מבחוץ. השאלה האם לבוא לשים שם שולחן, אתם תסלחו לי, היא לא שאלה שלומדים בבית ספר לרפואה. לא. היא לא נלמד בבית ספר לרפואה. אומר שופט שטיין, הוא מבדיל בין שני סוגים של החלטות.
החלטות של טענות טיפוליות שברפואה, שבהם יתערבו במעט בהחלטות של רופאים אם הן סבירות, זאת אומרת, ישאלו את המומחים האם היו סבירות או לא, ולעומת זאת ענייני ניהול ולוגיסטיקה שאינם עניינים שברפואה, אז הוא אומר, יתערבו יותר, אנחנו מבינים בזה יותר. גם השופט סולברג, השופט שטיין היה במיעוט, השופט סולברג אבל הסכים לרעיון הזה, אבל לגופו של עניין שם דחו את הטענה, בקשה לדיון נוסף נדחתה. האמת היא שאני כבר העליתי את הטענות האלה, או את הדבר הזה, קראתי על זה דברים אחרים, ב-2002, מאמר מצוין, סטנדרט רפואי וסטנדרט משפטי, סטנדרט רפואי וסטנדרט משפטי, שאני קראתי לזה להחלטות שהן בענייני רפואה ממש, רפואה במובן הצר, ולעומת זאת החלטות שהן לא ממש ענייני רפואה, החלטות של רפואה במובן הרחב, דברים שרופאים עוסקים בהם. הדוגמה שאני נתתי בסוף המאמר, זה כאשר הפלורוסנט נכבה בתוך מחלקה, אז יכול להיות שמנהל המחלקה עומד על שולחן ומחליף את הפלורוסנט. אבל אם חשמלאי יגיד לו מה לעשות, החשמלאי בזה יותר מבין. הרופא לא יכול לבוא ולהגיד לו, תסלח לי, זה פה המחלקה, אני אגיד לך איך לעשות את זה. לא, החשמלאי הוא זה שיותר מבין. חיסונים. אנחנו לא יכולים לעבור שנה בלי חיסונים, אבל זה פסק דין של השופט דראל, שהוא לא לעניין של חיסונים של חיסוני קורונה, אבל אני חושב שהוא מחדד את העניינים ומלמד אותנו על הדרך שאנחנו גם נתייחס לתביעות, אם יהיו תביעות על חיסוני קורונה. שתי הלכות, אומר קודם השופט דראל, הוא אומר, הוא מפנה לפסק דין קודם שלו, פסק דין שהופעתי בו בשלום, באותו פסק דין מישהו לקח את האופטלגין ומיד קרס. והשופט, ולמרות שהייתה מחלוקת בין הרופאים, האם באמת הוא קרס כתוצאה מהאופטלגין, אומר השופט דראל שהוא, הסמיכות הכרונולוגית באה ועושה את זה. לעומת זאת, פה מישהו קיבל חיסון נגד שפעת, ואחרי כן הוא טען שהוא קיבל מחלה TM. אומר השופט דראל, לא, אני דוחה את זה, למרות שיש קשר כרונולוגי. למה אני דוחה את הדבר הזה? כיוון שאין שום בסיס רפואי, אין שום אסכולה רפואית או השערה רפואית שקושרת בין הדברים האלה. אי אפשר סתם לבוא ולהגיד את הדברים האלה. יש צורך בעדות מחקרית ברורה לקשר סיבתי. אומר השופט דראל גם שאין צורך, המילים ואולי אסור זה שלי, זה לתת נתונים על סיכונים נידחים בכל מקרה. והוא אומר שכאשר אנחנו בודקים, תשמעו עכשיו, הוא מדבר על השפעת, אבל אנחנו שומעים את הקורונה. הוא אומר, כאשר אנחנו מסתכלים על אנשים שקיבלו חיסוני שפעת, ואנשים שלא קיבלו חיסוני שפעת, מי מקבל יותר את ה-TM? אותם מספרים בדיוק. אותם מספרים בדיוק. אז אומר השופט דראל, לא צריכים לבוא ולהגיד על סיכונים נידחים, ואני מסכים איתו. אני הייתי גם מציע לבוא ולהגיד שאסור להגיד על סיכונים נידחים. להגיד על סיכונים נידחים, יש מספיק מחקרים בנושא של כלכלה התנהגותית, מחקרים של קהנמן, שמראים שכאשר אתה בא ונותן דברים רחוקים, זה מטשטש את הדברים האמיתיים. יותר מדי מידע, too much information, זה למעשה פחות מדי מידע. אתה בא ועושה את הדבר הזה. אם אתה תבוא ותגיד לאדם, אתה הולך לעבור ניתוח עיניים, אבל זה אצל, בקומה העשירית, בשערי העיר, ותדע שיכול להיות רעידת אדמה והבניין יתמוטט ואנחנו ניפול כולנו בזמן הניתוח, אז אם הוא לא יעשה את הניתוח בגלל הדבר הזה, זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. אז זה, עכשיו אומר השופט דראל, שלא צריך להסביר על סיכונים נידחים, אני כן רוצה לבוא ולהגיד שיכול להיות שהיום לא צריך להגיד על סיכונים נידחים, אבל יכול להיות שכדאי להילחם בסיכונים נידחים, בגלל כל הפייק ניוז שנמצא ברשתות. אנחנו לא רוצים לבוא ולהגיד כמה אנשים קיבלו TM מיד אחרי שהם ראו תוכנית טלוויזיה כזאת או אחרת. ולקרוא לאנשים, בואו שתפו אותי, אם קיבלתם TM או קיבלתם מחלה כזאת ואחרת, אחרי שראיתם תוכנית טלוויזיה כזאת או אחרת. ואחרי שאנחנו באים ואומרים, אני גונב, אני מודה למשרד הבריאות, אני גונב את מה שהם פרסמו באתר, תלכו, תתחסנו עכשיו, מי שלא חוסן.
אנחנו זכינו במספר דברים השנה לראות פסקי דין על נושא של נזק ראייתי. נזק ראייתי, אני אזכיר, זה אחד הדברים שהתפתח ברשלנות רפואית, אחד הדברים החשובים שהתפתח ברשלנות רפואית, והוא מהווה גשר בין חוסר המידע של החולה, או בין חוסר אפשרות לקבל מידע, לבין האפשרות לבוא ולזכות בתביעות טובות. ממש ערב, בסוף השנה, פסק הדין של פלוני נגד שירותי בריאות, 1399/20, בא בית המשפט העליון, והבהיר מה זה נזק ראייתי. נזק ראייתי נועד לבוא ולפתור לתובע את הבעיה שאין לו מידע. הוא לא נועד לתת לתובע כרטיס מפעל הפיס. לא, הוא לא נועד לבוא ולעשות זה. התובע צריך להביא בפני בית המשפט את מה, את המידע שיש לו. באותו עניין קבעו שהיה איחור באבחון במחלה של 4 חודשים. אמר התובע, אז אם ככה מגיע לי פיצוי. אמרו, אבל אתה לא הראית מה האפשרויות שזה מורע ב4 חודשים. יכול להיות שאם היית אומר שזה יכול לנוע בנזק א', לנוע לנזק ב', ואי אפשר להוכיח, אז אנחנו ניתן לך את הנזק הגדול. אבל אתה לא הבאת שום נתונים. הנתונים האלה היית צריך להביא חוות דעת שתבוא ותגיד מה הנתונים שיש לך. ולכן לא נתנו לו שום דבר. נפלה מחלוקת, שהיא מחלוקת ש... היא פוזלת למה שאני אדבר יותר מאוחר על נושא של האוטונומיה, של בין השופט גרוסקופ לבין השופטים הנדל וקרה. השופט גרוסקופ אמר, אבל 4 חודשים לא גיליתם את זה. אז צריך לתת פיצוי על זה. איך אני אתן פיצוי? 4 חודשים האלה האדם לא ידע מה האבחון שלו. אני רוצה לתת לו פיצוי על התרת הספקות. הוא אומר, הוא היה בספקות למשך 4 חודשים, הוא לא ידע מה שיש לו, תיתנו לו פיצוי, כמה פיצוי? 100,000 שקל. אומר השופט הנדל, לא, אני לא אתן פיצוי כזה, זה פיצוי שדרך אגב די דומה לפיצויי אוטונומיה, שאומר, אנחנו לא באים מחשבים, בינתיים אנחנו לא נמצאים בעניין הזה. הפסק דין נוסף, פסק דין חשוב, גם כן, שלא פורסם, למרות שניתן אישור לפרסום שלו, פסק דין של השופט דראל, פלוני נגד בן שושן, שהוא אומר, אני מציע לבוא ולהסתכל שם, זה פסק דין ארוך, אני מציע לבוא ולהסתכל כאשר הוא יפורסם בפסקה 229, אומר השופט דראל, שמפעילים נזק ראייתי על עניין של הסכמה מדעת. כלומר, אם לא ניתנו הסברים לאדם, ואנחנו לא יודעים האם הוא היה עושה את הניתוח או לא היה עושה את הניתוח, אז נטל הראייה יהיה בעניין הזה על הרופא, תוכיח שאני הייתי עושה את הניתוח, גם אם היו נותנים לי הסבר, או באותו עניין לא ניתוח, אלא שהייתי מקבל את הזריקות של חומר שהתברר כמסוכן. זאת אומרת, גם אם אתה היית נותן לי את ההסבר, תוכיח שאני הייתי מסכימה באותו עניין לקבל את אותם זריקות. אתם לא חשבתם באמת שאני אבוא ואגמור הרצאה ואתייחס לרשלנות רפואית, ואני לא אתייחס לעוולות תום לדתיות, 3 פסקי דין שאני רוצה לבוא ולהפנות השנה. 1, פסק הדין של השופטת יעקובוביץ' ב-65580/12/17, זה 1 פסק דין של ייאוש, תביעה של ייאוש. אחרי שבית המשפט העליון קבע של התיישנות של 7 שנים, ואני חושב שזה בהחלט לא היה צריך לעשות את זה, אז כאשר הוא קבע שיש התיישנות בהולדה בעוולה של 7 שנים, תבעו ואמרו, יפה, אנחנו תובעים את המדינה שהייתם צריכים להודיע לנו אחרי פסק דין המר, אני לא יודע אם בדיבור או בפרסום, שיש רק 7 שנים וצריכים להגיש את תאריך כזה או אחר. שופט יעקובוביץ' דחתה את הטענה, אתה לא צריך לקבל מכתב שיבוא ויגיד לך מה עושים. פסק דין מעניין של בית המשפט המחוזי בחיפה, זה מספר 2, זה בית, זה תיק אזרחי 41818-08-15, פסק דין שבא ונתן פיצוי לילד אחד בגלל חוסר אבחון אצל ילד שני. זה דרך אגב, זה דבר אופייני, כאשר יש לנו ילד אחד שהוא חולה, שיש לו בעיה, ולא מאבחנים אצלו את המחלה.
במה זה משפיע על הילד השני, כיוון שאם היו יודעים על המחלה, האמא לא הייתה נכנסת להיריון, הייתה עושה בדיקות טרום השרשה, או לא יודע מה. זאת אומרת, אם היו יודעים מה המחלה. עכשיו, זה רשלנות שמופנית כלפי אחד, והיא משפיעה על גבי השני. בלי מיסים, בית המשפט בא ואומר, ואני חושב בצדק, אומר שכאשר רופא מטפל בילד אחד, יש לו חובת זהירות גם כלפי בני משפחה אחרים. בעיקר כאשר זה עניינים גנטיים. יש לו חובת זהירות. כיום הרבה יותר קל להגיע למסקנה הזאת, בגלל שבכל המקרים האלה, התובעים הם למעשה אותם אנשים, שזה ההורים. אז למעשה אנחנו אמרנו בתביעות תולדה בעוולה, שחובת הזהירות של הרופא היא כלפי ההורים. אז אם ככה זה כלפי ההורים, זה גם כלפי הילדים האחרים של ההורים, שמה שיגרם להם. פסק דין אחרון בהקשר הזה, פסק דין שיצר, מעין אפשר לקרוא לזה אימוץ בעוולה, פסק דין שבית המשפט המחוזי בתל אביב, תיק אזרחי, המספר לא נכון, המספר ודאי, ודאי לא נכון, פסק הדין, כן, פסק הדין זה תיק אזרחי, 56298-07-12, במקום ה-0 שם, מקף 12, שדיבר על אימוץ בעוולה, הורים שאימצו ילד, ורשויות המדינה לא אמרו להם שהילד הזה סובל, הוא או משפחתו הביולוגית סובלים ממחלה גנטית, ובגלל זה הם לקחו את הילד, אימצו את הילד, לא ביטלו את האימוץ, אבל כן באו ואמרו שמגיע פיצויים, בגלל הנושא של ההטעיה הזאת. אוטונומיה. אוטונומיה זה החל מפסק הדין בעניין דקה, אנחנו לא יכולים לעבור שנה בלי לדבר על אוטונומיה. השנה בית המשפט העליון בא ואימץ את דעתי בספר שלי, שאין, תוך ציטוט של הספר, שאין לך אוטונומיה של עובר. כאשר נותנים הסברים להורים, האם לבצע הפסקת, האם לבצע נניח ניתוח קיסרי, האוטונומיה היא של ההורים, לא של העובר. לדבר על אוטונומיה של עובר זה דבר מגוחך. האם העובר אחרי כן יהיה לו הרגשות שזלזלו בו, הרגשות של תסכול, זה דבר מגוחך. מעניין האם יקבלו את העמדה שלי בספר, שזה גם נכון לגבי קטני קטנים. זאת אומרת שההחלטות של הורים, או המתן ההסבר על גבי ילד שהוא בן שנה, שזה גם, אם אנחנו רוצים לתת אוטונומיה, זה אוטונומיה של ההורים, זה לא של הילד. שאלה מעניינת היא, וזה עדיין באוטונומיה, אבל גם נוגע לפיצויים, פסק הדין בעניין ערעור אזרחי 7444/18, פסק דין של בית המשפט העליון, שבא בית המשפט ואמר, אין, לא הייתה עוולה, לא הייתה עוולה של רשלנות, לא גרמו נזק, יש רק פיצויים בגין פגיעה באוטונומיה. איך אנחנו נותנים פגיעה באוטונומיה? אנחנו מעריכים כמה שווה הנושא של זכות ההחלטה, אם אני יכול לבוא ולהגיד את זה ככה. אבל אז אמר בית משפט שאני מנקה מזה את הקצבאות ביטוח לאומי שההורים מקבלים. למה? ההורים מקבלים את הקצבאות ביטוח לאומי בגלל הנזק, לא בגלל פגיעה בזכות ההחלטה שלהם. מה הקשר בין אחד לשני? זה כמו להבדיל שאנחנו לא מנקים מפיצויים עונשיים את הקצבאות ביטוח לאומי שאתה מקבל. כיוון שזה שני דברים שהם דברים שונים. אני חושב שבית המשפט העליון פה ערב מין שלא במינו. תאונות דרכים. אין לנו הרבה השנה בעניין תאונות דרכים, לא שינויים גדולים. אני אבוא ואגיד, יש לנו פיצויים בהליך פלילי בפלטד, אני דיברתי על זה לפני כן ואני לא אחזור. דיון נוסף שהתקבל לעניין של נזקי רכוש זה פסק הדין של פיקלי. דיברתי על פיקלי בשנת 2019, היה שם מחלוקת בערעור האזרחי, מה קורה כאשר יש פוליסה שאומרת שאפשר נניח לנהוג רק מגיל 24, ומה קורה אם מישהו בן 23 נסע. דעת הרוב הייתה שם שמדובר בהחמרה בסיכון ולכן ייתנו פיצוי חלקי של כמה החמרה לסיכון. זאת אומרת, נניח למעשה יסתכלו, יבואו ויגידו, אם זה 1,000 שקל
היה עולה פרמיה מעל גיל 24 ו-2,000 שקל למתחת גיל 24, אז יינו לך חצי מהפיצוי. זה דעת הרוב. השופט עמית היה בדעת מיעוט. בדיון הנוסף נהפכה ההלכה. לא מדובר בהחמרה בסיכון, אלא בתוספת סיכון. מדובר גם בעניין חוזי. כאשר מישהו נוסע, כאשר בפוליסה כתוב שהוא יכול לבוא ולנסוע רק אדם מעל גיל 24 והוא נוסע מתחת גיל 24, ככל שזה נוגע לנזקי רכוש, אין פוליסה, אין כלום, הוא לא יקבל כלום. אופניים חשמליים, דיברנו על זה בשנת 2020, רק נזכיר שהייתה עתירה לדיון נוסף, שנדחתה, אופניים חשמליים הוא הולך רגל, מישהו על אופניים חשמליים הוא הולך רגל, זה דיון נוסף אזרחי, 7340/20, וגם כאן רואים את החוש הומור של בית המשפט, שהוא אומר למה הוא דוחה את זה, בגלל שצריך הסדרה חקיקתית. באמת, מישהו יסדיר באופן חקיקתי? מישהו רואה שמסדירים באופן חקיקתי? הרי באים ומאשימים כל הזמן את בית משפט שהוא אקטיביסטי, אבל דורשים ממנו כל הזמן שהוא יבוא ויחליט, כיוון שהכנסת לא עושה את העבודה שלה בהקשר הזה. לבוא ולהגיד שאנחנו מחכים להסדרה חקיקתית, זה לבוא מה שהיו אומרים בזמן הגמרא, אנחנו מניחים את זה עד שיבוא אליהו. ואנחנו מגיעים לפסקי הדין המרכזיים של השנה, כמו שאני נותן כל פעם את פסק הדין המרכזי של השנה, לדעתי, סובייקטיבי לחלוטין. השנה אנחנו באים ומדברים על שני פסקי דין, שני פסקי דין, אחד זה ערעור אזרחי 206/20, טבע תעשיות נגד גושן, פסק דין מדצמבר 2021, והפסק דין השני זה דיון נוסף אזרחי זליגמן נגד הפניקס, שני פסקי דין שבדרך כלל לא היינו מזכירים אותם מאוד בנזקי גוף, כאשר אנחנו באים ומדברים, הם בעלי השלכה אדירה. פסק דין הראשון דיבר על השאלה האם מבטח זר יכול לבוא ולתבוע תביעת שיבוב פה בישראל. הטענה הייתה של הנתבעים, המבטח הזר לא יכול לבוא ולתבוע, כיוון שהוא לא מבטח על פי חוק הפיקוח על מכשירים פיננסיים. ולכן הוא לא עובר פיקוח, לכן הוא לא חברת ביטוח פה בארץ, הוא לא יכול לקבל, להשתמש בסעיף 62 לחוק חוזה ביטוח, אשר על כן הוא לא יכול לבוא ולהגיש תביעה. זו הייתה הטענה, זה הנושא המרכזי שנדון באותו עניין. שתי הלכות שהן הלכות חשובות מאוד. קודם אני אבוא ואגיד מה בית משפט, בית משפט אמר הוא כן יכול, המבטח הזר כן יכול לתבוע, הם נפלו אצל השופט עופר גרוסקופ, הוא מומחה גדול לעשיית עושר ולא במשפט. הוא כתב הרבה, לא כשופט גרוסקופ, אלא כפרופסור גרוסקופ, הוא כתב על נושא של עשיית עושר ולא במשפט. ואז הוא אמר, דרך אגב, ואני לא צריך בכלל את חוק חוזה ביטוח, אני הייתי יכול להסתפק בחוק עשיית עושר ולא במשפט, כדי לבוא ולתת זכות שיבוב. אני לא הייתי צריך את זה. אבל הוא מחדש, והוא אומר, החוק של הפיקוח, והחוק של חוק חוזה ביטוח הם לא אותו מבטח. בעוד שבחוק הפיקוח זה צריך להיות מבטח ישראלי שעומד תחת התנאים של יש לו הלימות הון, הוא עובד פיקוח תחת המונה על שוק ההון, הביטוח והחיסכון, צריך לעמוד בהרבה מאוד דברים. לעומת זאת, בחוק חוזה ביטוח אין הגדרה של מבטח. אין בכלל הגדרה של מבטח. אפשר להכניס לזה דברים של אנשים שהם פועלים כמו מבטח. כמו מבטח, זאת אומרת, כמו חברת ביטוח, זה לא מוגבל בדברים האלה. אבל ההלכה הזאת היא הלכה אדירה, כיוון שהיא באה ואומרת, היא פותרת את הבעיה של, למשל, של MPS, Medical Protection Society, MDU, שטוענים, Medical Defense Union, שטוענים כל הזמן שהם לא חברות ביטוח. זה גם פותר את הבעיה שלי לא היה על זה הסבר, פסק דין ישן של השופט דראל כשהוא עוד ישב בשלום, זה תיק אזרחי 11224/06, שהוא מחייב את ענבל, הוא מחייב את ענבל לשלם פיצויים, ריבית מיוחדת על פי חוק חוזה ביטוח. עכשיו, זה לכאורה פלא, כשאני קראתי בשעתו את פסק הדין הזה, אמרתי, איך הוא עושה את זה? הרי ענבל היא לא חברת ביטוח.
אבל עכשיו מתברר שהשופט דראל צפה את פסק הדין של השופט גרוסקופ לעתיד. הוא אמר, אני כאשר אני מפעיל את חוק חוזה ביטוח, אני מסתכל למישהו שפועל כאילו הוא מבטח. שאלה יותר מעניינת היא, האם אנחנו עכשיו נתחיל להפעיל את זה על גורמים שהם מבטחים עצמיים, כגון הדסה, כגון שערי צדק, קופת חולים כללית, שיש להם קפטיב. עכשיו, משרד הבריאות יש לו הוראות איך מנהלים את הקרן העצמית הזאת, למשל חוזר 5/2013. יש גם הוראות איך צריכים לבוא ולעשות את זה, ואיך צריכים לבוא ולקנות ביטוח אסונות מעל גבול מסוים, יש בדוח שנמצא באתר משרד הבריאות על הקריסה של בית חולים הדסה. האם אנחנו נבוא ונגיד שעכשיו בית חולים הדסה יכול להיות שיחויב בריבית מיוחדת במקרה הצורך לפי סעיף 28א לחוק חוזה ביטוח? האם אנחנו נבוא ונגיד שהוא צריך לשלם דווקא תוך 30 יום על פי סעיף 27? האם אנחנו נגיד שאולי, זו הפתעה גדולה, האם שענבל, שהיא נותנת תמיד לנו צ'קים, האם היא צריכה לבוא ולשלם לנו בעברה בנקאית על פי סעיף 27א לחוק חוזה ביטוח? כל הדברים האלה הם צפויים לבוא ולהתברר. עדיין בהקשר הזה, גם הוראות שחלים על מבטח בחוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, גם שם ההוראות הן על מבטח ולאו דווקא חברת ביטוח על פי חוק הפיקוח. האם אנחנו נבוא ונגיד שגם מבטח כזה לא יכול להפלות אותי? אני חושב שכדאי לבוא ולחשוב באמת להפעיל את זה, ואני אבוא ואגיד רק שבתיק אזרחי שאני דיברתי עליו, 1125/09/17, פסק דין של השופטת קרן מילר, היא באה והייתה בדעה של למשל חתם המשנה, איך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, כיוון שהוא בחוץ לארץ. אבל אם עכשיו חתם המשנה פועל בארץ ואפשר להכניס אותו לחוזה ביטוח, יכול להיות שכדאי באמת להכיל אותו, להביא אותו גם כן. ההלכה השנייה שדיבר השופט, שעליה היה השופט גרוסקופ, מתייחסת לסעיף 86 לפקודת הנזיקין. סעיף 86 לפקודת הנזיקין, אני אזכיר מה זה. סעיף 86 הוא אומר שכאשר מחשבים נזק, לא מביאים בחשבון ביטוח. התיאוריה היא תיאוריה מאוד בסיסית. אומרת שנניח שאני באתי וקיבלתי יש לי ביטוח על אובדן איבר, ואני אחרי כן תובע את בגין הנזקים שלי, כיוון שאובדן האיבר שלי היה כתוצאה מאירוע אבלתי, המזיק שמנקה מזה את הביטוח הלאומי לא יכול לנקות את מה שאני מקבל מחברת ביטוח. למה? כי אני קניתי את הביטוח ולא המזיק. המזיק אין טעם, אני מקבל את זה כתוצאה מחוזה, והמזיק לא שילם בשביל החוזה הזה. אין סיבה שהוא יענה מזה. עוד יותר מזה, אנחנו רוצים שהוא יפנים את מלוא הנזק. אם אנחנו נפחית את הדבר הזה, המזיק לא יפנים את מלוא הנזק. אומר השופט גרוסקופ, צריכים להבחין בהקשר של סעיף 86 בין שני סוגי ביטוח. עוד פעם הוא מדבר על תיק של נזקי רכוש. הוא אומר, לא ייתכן שטבע תקבל את הכסף גם מחברת ביטוח חזרה, וגם תקבל את הכסף מהמזיק. זאת אומרת, היא עד לכפל של הדברים, איך אומרים, היא יכולה לבוא ולהגיד בדוח הכספי שלה, למרבה השמחה השנה עשו אירועים מבלתיים כלפינו. ואז אנחנו מקבלים, מרוויחים הרבה כסף, כיוון שאנחנו מקבלים כפול. ואז הוא אומר שצריכים לבוא ולהבדיל בין פיצוי לשיפוי. כאשר זה עבור משהו ספציפי, אז הזכות עוברת למבטח והוא יתבע תביעת שיבוב. האם אנחנו נעשה את זה גם כאשר אנחנו מבקשים בנזקי גוף? ומי יהיה זכאי לתבוע את תביעת השיבוב? אלה שאלות שעולות עקב פסק הדין הזה, ולכן אני בא ואומר שזה אחד הפסקי דין המרכזיים ביותר שאנחנו צריכים להכיר אותו, כי כמו שאמרתי בשעתו בעניין פסק דין השבן, הוא ילווה אותנו עוד הרבה מאוד שנים. הפסק דין השני, שזה דיון נוסף זליגמן, הוא אומר, הוא הופך את הדיון, את הערעור האזרחי בעניין זליגמן, והוא אומר שעמדת המאסדר ביחס להנחיות שלו היא מעניינת אבל לא מעניינת מאוד. זאת אומרת, כאשר יש נניח הנחיה, שם זה של המפקח על שוק ההון, הביטוח והחיסכון, ואז הייתה תובנה ייצוגית, ואמר בית המשפט, בוא נשאל את המפקח על שוק ההון, הביטוח והחיסכון, מה הוא חושב שצריך לעשות.
המפקח על הביטוח, על שוק ההון, הביטוח והחיסכון, בא ואמר, אני חושב שחברת הביטוח צודקת. אמר בית המשפט המחוזי, תודה רבה, זהו. אמר בית המשפט העליון בערעור אזרחי, ודאי, אם הוא נתן את ההנחיה, מי יודע יותר מאיתנו לבוא ולהסביר את ההנחיה. אומר בית המשפט העליון, לא. אנחנו ברגע ש... כמו משורר, ברגע שיוצא ממנו שיר, כולם יכולים לבוא ולהסביר את השיר הזה, או לפרש את השיר הזה לפי השיקול דעת שלהם. הוא איבד את העמדה, את הלגיטימיות שלו לבוא ולהגיד. עכשיו, השופט מלצר, זה אחד מהפסקי דין האחרונים של השופט מלצר, אחד פסקי דין חשובים, הוא בא ואומר שמאסדר יכול לסבול מכשל רגולטורי. מה זאת אומרת? שכאשר הוא נתן הנחיה, וחברת הביטוח לא ביצעה את ההנחיה או מה שהרוח של ההנחיה, הרכן חברת הביטוח באה אליה וצועקת, גבל, בוא תציל אותנו. ואז הוא אומר, אני התכוונתי ל. עכשיו, למה הוא עושה את זה? כיוון שמי נמצא בחדרי הממונה על שוק ההון הביטוח והחיסכון? אני נמצא? אתם נמצאים? לא, מי שנמצא זה חברות הביטוח. ואז הם מצליחים לקבל, איך אומרים, הסבר של ההנחיה, פרשנות של ההנחיה שתוריד אותה מהעץ. אומר בית המשפט, יש כשל רגולטורי, אי אפשר לבוא ולעשות את הדבר הזה. יש ניגוד עניינים מובנה. מה זה קשור לנו? אז המאסדר הכי גדול בתחום שלנו הוא משרד הבריאות. משרד הבריאות הוא משרד שבוא נאמר בלשון עדינה, יש יותר השפעה לרופאים מאשר לקהל הרחב, מאשר לנפגעים. המאסדר הגדול ביותר, הנחיות של משרד הבריאות, תחול עליהם הלכת זליגמן, ובית המשפט יצטרך לפרש אותם. לא משרד הבריאות הוא זה שיבוא ויגיד, לא, פעלתם בסדר. זה ודאי נכון עוד יותר ביחס לאיגודים שונים שמנסים להסדר את התחום, כמו הרי והאיגודים המקצועיים השונים, שזה לא סוד, זה לא סוד גדול מאוד לבוא ולהגיד שהם כאשר הם כותבים את ההנחיות שלהם, הם מביאים בחשבון גם השלכות מדיקו-לגליות. לא הם יקברו את הדין, אלא בית משפט יקבע את הדין, פסק דין זליגמן, ביחד עם פסק הדין בעניין של טבע, זוכים לעמדה של פסקי הדין המרכזיים של השנה באופן סובייקטיבי. בלי עוללות אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד. דיברנו בשנת 2019 על פסק דין בעניין בית תפפט, וכבר אז אמרתי שיש בקשה לדיון נוסף, שניתן דיון נוסף. בית תפפט זה הפסק הדין ששואל את השאלה מה קורה כאשר אדם פושט את הרגל והוא ניזוק, זאת אומרת הוא זכאי לפיצויים. האם אנשים יכולים לבוא ולשים את היד על הכספים? בית המשפט בא ויצר משהו שתיאורטית זה נשמע יפה מאוד ואמר תראה, כמו שכל אדם בתקופה שהוא פושט את הרגל, את השכר שלו הוא נותן לאנשים, אחרי שמפחיתים מזה הוצאות מחיה או משהו כזה, אז ככה אותו דבר יהיה פה. אנחנו נבוא וניתן את אובדן כושר ההשתכרות שהוא קיבל בתקופה של פשיטת הרגל, הוא ייתן את זה לאנשים. מצוין, זה נשמע יפה מאוד, מאוד לא עובד. הדיון הנוסף שנתן, למעשה, אני יכול לבוא ולהגיד כיום בית תפבית, זה ללכת עם ולהרגיש בלי. הוא בא ועיקר לחלוטין, בלי להפוך את פסק הדין בעניין בית תפבית, הוא בא ועיקר מאוד את הדברים. דבר ראשון, הכונס הנכסים או הנאמן בפשיטת רגל אין לו מעמד, הוא לא יופיע כצד פורמלי בתוך התיק הנזיקי. הוא לא, עוד יותר מזה, בית משפט אומר חזקה שהוא לא יבקש שיעשו בדיקות חודרניות. פסק הדין הוא עדיין בעייתי, כיוון שלמשל אומר השופט תמיד, אנחנו לא מתייחסים לאדם שפשט את הרגל והוא יחכה מתי שהוא יגיש תביעה, זה אנשים שהם לא תמי לב. באמת? זה אנשים שהם לא תמי לב? מה, אנחנו מגישים ביום אחרי שקרה אירוע נזיקי? אנחנו לא מחכים אולי שהדבר, הנזק יתגבש? עוד יותר מזה אומר השופט עמית, דבר שהוא יותר מסעת נפש מאשר אמת, הוא אומר, אני מצפה גם שכאשר נעשים פשרות, או כאשר בתי משפט פוסקים סכומים גלובליים, הם יפרטו את הסכומים כדי שנדע כמה כסף בכל שלב ושלב.
זה למעשה ניתן בפסק הדין בדיון האזרחי, בדיון נוסף 1996/19, קוגן נגד בית אב בן, פסק דין שניתן בינואר 2021, ואם מישהו מרגיש שבינתיים שופטים מפרטים יותר את הסכומים, או שבפשרות מפרטים יותר את הסכומים, וכמה כסף בשביל כאב וסבל, וכמה בדיוק כסף נתתם בשביל אובדן הסתכרות בעבר, וכמה אובדן הסתכרות בעתיד, וכמה בשביל הוצאות רפואיות, אז שהוא יקום, אתם יכולים להישאר לשבת. שני דברים נוספים, וזה אחד, דבר שדיברתי עליו ב-2020, זה על נושא האגרות, שאני יכול לבוא ולהגיד שאני נדהם כל פעם יותר. אני דיברתי ב-2020 על השאלה, איזה אגרה משלמים כאשר יש תביעה מעורבת של נזקי גוף ונזקים אחרים. למשל, פיצוי עונשי. איזה אגרה משלמים? אז התקנות קובעות לפי הגבוה ביניהם. איך מחשבים את הגבוה ביניהם? אני אזכיר את עוללות השנים הקודמות, יש את וריאנט אלפא, של השופטת בר אשר, זה נמצא שם תיק אזרחי 18843-01-19, שאומרת השופטת בר אשר, לדעתי את ההחלטה הנכונה, היא אומרת שמשווים את האגרה, כדי לדעת מה הגבוה, משווים את האגרה הסופית בנזקי גוף, 40,000 שקל במחוזי בערך, קצת יותר, ל-2.5%. אם 2.5% זה יותר מהסכום, מסכום האגרה הסופית, אז משלמים את ה-2.5%. אם לעומת זאת, ה-40,000 זה יותר מסכום זה, אז משלמים אגרת נזקי גוף. זו ההחלטה הראשונה. אני צריך לבוא ולהגיד שלדעתי אפילו החלטה נכונה. לאור דרישת המדינה, היה לנו את וריאנט דלתא, שבה אמרה השופט, או קודם אני אבוא ואסביר מה המשמעות של וריאנט אלפא. הפסק הדין הראשון, המשמעות שלו היא שאם אתה מגיש תביעה של נזקי גוף עם בערך 1,600,000 שקל נזק רכוש, אתה לא משלם בשביל נזק הרכוש. ואז, לאור דרישת המדינה, באה ואמרה השופטת בר אשר, נתנה אותה שופטת, אם כי יש שם גם החלטה של השופט ויצמן, שדומה מבית משפט מחוזי מרכז, שאמרה לא, צריכים לבוא ולהשוות כמה יוצא כסף בהתחלה. זאת אומרת, משווים את האגרה הראשונה בתיקי רכוש, 1.25, משווים את זה ל-700 שקל בבית המשפט השלום, או 1,200 שקל בבית המשפט המחוזי. מה המשמעות היא? שאם הגשת תביעת רכוש מעל 100,000 שקל, אתה משלם את האגרה של תביעת הרכוש ולא את תביעת הגוף. מה המשמעות של הדבר הזה? זה מה שכתב הבן שלי נתנאל, במאמר שגם הוא מצוין, שמוזכר פה, אחריי למחוזי. כדאי להגיש תביעות למחוזי עם 100,000 שקל, קצת יותר מ-100,000 שקל אגרה, כי אתה משלם אז 1,250 שקל בכניסה, כי אתה משלם את האגרת רכוש, נניח על פיצויים עונשיים, ואתה פטור מהעונש של אגרת הכנס, כיוון שאתה נמצא במסלול, רק במסלול של הפיצויים העונשיים. אחריי למחוזי, כדאי להגיש את התביעת למחוזי. זה אמרתי בשנה שעברה. בינתיים, השופטת בר אשר, אותה שופטת בר אשר, לא היה שינוי בתקנות בינתיים. זאת אומרת, כל ההחלטות האלה הם על פי תקנות, נתנה לנו את האומיקרון. הכלל הוא, תפל הולך אחר העיקר. היא נתנה החלטה, שההחלטה בתיק אזרחי 2303/06/20, כן, זה באותו תיק שהיא נתנה את ההחלטה השנייה. באותו תיק שהיא נתנה את ההחלטה השנייה. והיא משנה את דעתה ואומרת, לא בודקים את האגרות, אלא בודקים את העיקר. לא את האגרה הגבוהה, אלא את העיקר. זאת אומרת, אם אתה מגיש תביעת רכוש, נניח פיצויים עונשיים, עד 2,499,000 שקל לבית המשפט המחוזי, לא תצטרך לשלם אגרה בשביל פיצויים עונשיים. לא תצטרך. מה מכל אלה הוא נכון? אני יודע שבית המשפט המחוזי ודאי רוצה את ההחלטה האחרונה. כי אז אנשים, איך אומרים, לא יהיה להם אינטרס לבוא ולצרף כל מיני דברים ולרוץ למחוזי. ודאי שבית משפט השלום היה רוצה את ההחלטה האמצעית. ההחלטה הנכונה היא ההחלטה הראשונה. תחליטו מה שאתם רוצים.
זאת אומרת, זה, וזה ישנה אם אתם משלמים אגרה בבית המשפט המחוזי, לפי אם זה יום ראשון, שני או שלישי. תתעדכנו בהנחיות משרד הבריאות. הדבר האחרון שאני אדבר עליו ממש בקצרה, הוא מה הולך להיות צפוי בשנה הקרובה, בדבר שאני עודה שהוא קצת מפתיע אותי. לא, אני צריך לבוא ולהגיד שאני עכשיו 37 שנים עורך דין, לא קל מאוד להפתיע אותי. באמת לא קל מאוד להפתיע אותי. פה אני חושב שהצליחו לבוא ולהפתיע אותי בעניין הזה. בהליכים שמוזכרים פה עלתה השאלה, מה קורה על ריבית שבית המשפט נתן לפני פסק הדין? לא מצב שבית משפט נתן פיצוי על מיליון שקל, ואחרי כן שילמו את זה אחרי שנה, ולכן זה ריבית יותר גדולה. יש ריבית מאז פסק הדין. על זה משלמים, מנקים מס במקור, זה ריבית שחייבת במס. זה אין ספק. אבל על ריבית שבית המשפט בא ואמר, אני עושה חשבון למשל אובדן הסתכרות, ואני אומר, אובדן הסתכרות בתוספת ריבית מאמצע התקופה. על הריבית הזאת האם צריכים לשלם מס? או שהריבית הזאת היא נכללת במסגרת סעיף 9-7 לפקודת מס הכנסה, שאומר שלא משלמים מס. אני לא יודע אם מישהו מכם אי פעם שילם מס על זה. אני לא שילמתי אף פעם מס על זה, אף פעם לא דרשו. זה גם אם היו משלמים מס, היה יוצר מצב מוזר, שכאשר בית משפט פוסק סכום גלובלי, אז לא משלמים מס, ואם לעומת זאת הוא עושה את החישוב של אותו סכום, מגיע לאותו סכום בדיוק. אז כן משלמים מס. מוזר. הנחיות משרד, רשות המיסים היו שלא משלמים. הכותב השופט ריבלין בספרו הכחול כותב גם לא משלמים מס. מה ההשלכה של זה? למה כותב את זה השופט ריבלין שם? בגלל שחוק פיצויים נפגעי תאונות דרכים אומר שמשלמים על אובדן הסתכרות, משלמים לפי הנטו. ובלבד שאין על זה מס. והנה, בהחלטה של בית של ראש הוצאה לפועל, שלא הייתי מטריד אתכם בכלל, היא אמרה, צריכים לבוא ולנקות, צריכים לבוא ולנקות מס. הגשנו על זה בקשת רשות, תראו, אין לי מושג מה ראשי תיבות האלה, ריש עין, ריש צדיק, אבל זה מה ש... כך כותבים את זה, ריש עין, ריש צדיק, 54350, מקף 02, מקף 21, בית המשפט השלום, השופט ארנברג, בא ואמר, בואו נבקש את עמדת רשות המיסים. עמדת רשות המיסים היא עמדה אחת, מקום שאפשר לגבות מס, צריכים לגבות מס. זה כמה שיותר, יותר זה יותר. ואז אמר רשות המיסים, לדעתנו צריכים לגבות על זה מס, אמר השופט ארנברג, אז צריכים לבוא ולגבות על זה מס, זה לא הרבה כסף, באמת לא הרבה כסף על ריבית. אנחנו הגשנו על זה בקשת רשות עירור, הבקשת רשות עירור היום תלויה בגם ריש צדיק פי, אין לי מושג מה זה, מחוזי ירושלים, פלוני נגד הפול, השופטת אבמן מולר. מה זה ישליך? זה ישליך א', שמי שלא ירצה לשלם מס, כדאי שיבוא ויבקש מבתי משפט שיפסקו סכומים גלובליים. אבל יכול להיות הרבה יותר מעבר לזה, שאם באמת צריך לשלם מס, וזה לא מס גדול, אז סעיף 4 לחוק פיצויים נפגעי תאונות דרכים, סעיף 4א2, הוא לא חל, בגלל שהוא אומר על משהו שלא משלמים עליו מס. ואז זה אומר שנתחיל לקבל פיצוי על פי הברוטו בתיקי תאונות דרכים. אני אומר לכם, אם כן, זה אחד ההפסדים הכי מפוארים שאני אפסיד בבית משפט. אם כתוצאה מזה שאני צריך לשלם כמה אלפי שקלים פה, בגלל ניקוי מס במקור, אז יתחילו מעכשיו את התיקים שלי בתאונות דרכים לשלם על פי הברוטו, ממש ככה. כל מה שאפשר לבוא ולהגיד, יש לנו חיים מעניינים. תודה רבה. כן. בתוצאות של חיסונים, דיברת על סיכונים וזה כיום, לצורך העניין עם החיסונים המשתנים של הקורונה, אתה לא באמת יכול לדעת מה הסיכונים הקדושים ומה הסיכונים היותר מורכבים. אז השאלה שלי בעצם, איך באמת ניתן לקבוע איזה סיכונים להציג מהתוצאה ואיזה סיכונים לא להציג? גם כאשר לא יודעים וכאשר יש מרווח כזה או אחר,
אפשר למסור את הדברים האלה, כאשר יש מרווח, אבל כאשר למשל גופים בכל העולם, ואני, איך אומרים, ואני כן אבוא, כן, כן, השאלה היא מה אנחנו עושים כאשר יש חיסונים ושאנחנו לא יודעים בדיוק מה הסיכונים שלהם, פחות או יותר. התשובה היא תשובה נורא פשוטה, א', אנחנו כן יודעים, ולמשל בעניין קורונה אני לא מכוון להיכנס לוויכוח הכללי, אבל אני בכל זאת אגיד, כאשר אנחנו יודעים שחיסוני קורונה, אז מיליוני אנשים קיבלו את זה, אנחנו יודעים מתי יש את סיכוני לוואי, ואנחנו יודעים גם, וזה פסיקה שלא הבאתי כיוון שהיא לא פסיקה נזיקית, אנחנו יודעים שבתי משפט לענייני משפחה מחייבים הורים לבוא ולתת כשיש מחלוקת ביניהם, או כאשר הילד רוצה לקבל. למה? כי הם עושים בדיוק את הניתוח של הדברים שיש. אנחנו חיים בעולם שהוא אף פעם לא הכל ידוע. אנחנו חיים בזה. אנחנו חיים על פי מה שיש, ולא, אין לידות שקטות כתוצאה מחיסוני קורונה. כן. שאלה שנייה נוספת, דיברת על נושא של אגרות. יש לפעמים מצב שאתה יכול לעשות תכנון, ממש כמו תכנון מס, בגלל הרצון עשה את זה בתחילת דרכו. איפה הוא עומד משפט אין לכל תכנס לזה בשלב כלשהו במהלך? לא, הוא לא התייחס, אז אמרת, הנה, יש השאלה היא האם כדאי לעשות תכנון אגרות. התשובה היא ודאי שכן. הבעיה היא שאני לא יודע איך לתכנן את האגרות, כי אני לא יודע מה הדין לאור כמות ההחלטות. אבל נניח, ניקח את ההחלטה השנייה. ההחלטה השנייה באמת יצרה תכנון אגרות שאמרה, כדאי לכם למצוא תביעה נזיקית, אפילו, אתם יודעים מה, נפגעתם בברך. ויש לכם תביעה בבית המשפט המחוזי, כיוון שנפגעתם קשה בברך ואתם צולעים. תוסיפו לזה תביעה של פיצויים עונשיים של 100,000 שקל, ואתם יודעים שאתם מובטחים בזה שלא יהיה לכם פיצוי עונשי. אגרת כנס. הנה, ודאי שיש. הבעיה היא שצריכים, כאשר מתכננים, צריכים לבוא ולדעת מה הדין. הבעיה היא שהגיע הזמן כבר באמת שתהיה, אולי יהיה תיקון של התקנות ושיבואו ויגידו איך באמת לשלם בנזקי גוף ולא על פי כל מיני החלטות כאשר, אני זה לא אמרתי, אבל הנהלת בתי משפט שינתה את נט המשפט בין ההחלטה הראשונה להחלטה השנייה. מכוח מה? מה, אתם מחוקקים משהו? אתם יודעים משהו? אתם רוצים? הנהלת בתי משפט יש לה קשר טוב למחוקק בענייני אגרות. אתם רוצים? תגידו משהו ברור. ואחרי כן תעשו את נט המשפט על פי אותה החלטה. לא ההפך, לא נט המשפט קובע מה יהיה הדין. שאלה אחרונה, תשלום מס חברות שהן נהנות מתיקי נזקי גוף. איך לא כלומר, הרבה פעמים אנחנו מקבילים בין השינוי המשפטי של הניזוק עצמו לבין החברה שבבעלותו, וכתוצאה מזה החברה נהנית בעצם מהפסדי הסתכלות שלו, מהפרש הסתכלות שלו, שאנחנו יותר עושים את ההגבלה הזאת. האם חברה שנהנית בצורה כזו או אחרת, חלום על הפיצויים, אנחנו יודעים שלצורך הנכון יש לה דברים השתתפות בביטוח, וכתוצאה מזה עוד דברים כאלה ואחרים. השאלה היא האם למעשה אנחנו מתייחסים לרווחים שחברות קיבלו כתוצאה מאירועי נזקי גוף, איך אנחנו מתייחסים לזה. יש מקרים כאלה, יש גם מקרים שזה מאוד לגיטימי, גם חברות שהן משמעותיות. יש כאשר למשל קבוצת כדורגל, יש לה כוכב והיא מבטחת אותו למקרה מה שיקרה. דרך אגב, היא צריכה מה שאנחנו קוראים בדיני ביטוח, היא צריכה אינטרס ביטוחי. אני לא יכול לבטח את החיים שלך, כיוון שאחרת, איך אומרים, אחרת זה יוצר חשש שאדם שביטח חיים של מישהו אחר, הוא ירצח אותו. אבל כאשר באים ומבטחים, ואז זה לא חוזה אימור, דיני המס יצטרכו להתייחס לזה, אני לא יכול לבוא ולהגיד איך מתייחסים לזה, האם מתייחסים לזה שקיבלת חזרה את הכסף, אז תשלם על זה מס, אין לי מושג. אני רק אבוא ואחזור על ההערה, זה השאלה כאשר זכאים
הבעל היה זכאי לפנסיה, ואחר הנישה זכאית לפנסיית שערים, שצריכים לעשות ניקוי מן הניקוי. המקרה שנדון בבית המשפט הוא היה מקרה של צהל, פנסיית של צהל, ששם בעניין הזה הייתה השאלה האם ינקו או לא. דרך אגב, בית המשפט המחוזי, וגם בית המשפט העליון בהחלטה שלא הייתה, בא וכן חייב מצד אחד כאילו זה הכנסה, ומצד שני קצבת שערים. זאת אומרת, הוא עשה חשבון שמביא למעשה בחשבון של, של ניקויים של מה שזכאים. אבל כיום בתי משפט בינתיים לא עושים ואומרים, ממילא אתה היית זכאית מגיל מסוים, זה דבר שצריכים לתקן, זה דבר שכשטוענים אותו הרבה פעמים, אז הצדדים מסכימים עליו, אין פסיקה מפורשת על העניין הזה. אל תגידו לי שהכל ברור. זה עוולה אחרת. הבעיה, איך מתמודדים המזכיר המשפטי, אמרתי, זה עוולה אחרת. אני אבוא ואגיד משהו בעניין המזכירים המשפטיים, בכל זאת מילה אחת, ותוכל להתייחס לזה אם תרצה אחרי כן השופטת הירשפלד. אני אבוא ואגיד משהו אחד. אני לא נכנס לשאלה עם מזכירים משפטיים, איך הם מתייחסים, האם הם מתייחסים שצריך לבוא ולכתוב את זה בעוד, דרך אגב, אין כיום מזכירים משפטיים, הם לא פועלים בתקופה לאור החלטת הנהלת בתי משפט, והם הקרובים אז תשתוללו, תגישו את זה בעוד אחרת, אל תגישו את זה בעוד דוד, תתפרעו בעניין הזה, אבל אני אבוא ואגיד, מה שאותי מטריד, ואני חושב שצריך לעשות משהו בעניין הזה, שהמזכירים המשפטיים עושים איפה ואיפה. כאשר מתייחסים למסמכים שמגישה מדינת ישראל, אם תסתכלו על מסמכים שמגישה מדינת ישראל, הם עוברים כמעט בלי בקרה, וכאשר מדינת ישראל משתוללת, היא לא נותנת כתובות, לא מתייחסת לדברים האלה, עד כדי כך שבתיק מסוים שאני הופעתי, מדינת ישראל שלחה הודעת צד ג' ואחרי כן היא אמרה, אנחנו מבקשים למחוק כל מיני אנשים, כי אנחנו לא יודעים איפה הם, אנחנו לא יודעים מה תעודות זהות שלהם, לא יודעים אם הם קיימים בכלל, אבל הם מגישים את הדבר הזה. לעומת זאת, מבחינתנו, לנו אותו מזכיר משפטי אמר, לא, אתם לא כתבתם בנתבע, מה המייל שלו? לא עורך הדין שלו, המייל שלו, והחזירו לנו את הדבר הזה. במקומות אחרים, מדינת ישראל עושה גם בבתי משפט אחרים, את הדבר הזה צריך לסגור. זאת אומרת, כנראה שיש שקט לעניין התקנות, בגלל שלא עושים לפרקליטויות מה שעושים לנו. ברגע שיעשו לפרקליטויות מה שעושים לנו, תאמינו לי, המצב ישתנה. כן. אני אבוא, השאלה היא עוד פעם, זה לא שאלה של השנה האחרונה, המזכירים המשפטיים זה כן בעיה של השנה האחרונה, אבל השאלה היא מה קורה בעניין של הביטוח הלאומי, וכאשר מגישים מסמכים, אני לא חושב שהם מסמכים פסולים, הם מסמכים שמותרים בביטוח הלאומי, כאשר מגישים, אני כן יכול לבוא ולהגיד, אני אקשור את זה למה שלפני כן נשאלתי על תכנון אגרות. זה אחד התכנונים שאנחנו מתכננים, האם לפנות קודם לביטוח הלאומי או להגיש תביעה. זאת אומרת, כאשר יש למשל מחלות שהן מחלות מורכבות, כיום כבר פחות, אבל ניקח לדוגמה פיברומיאלגיה. פיברומיאלגיה, לפני שזה הוכר בתקנות, זה היה קשה כקריאת ים סוף. אנחנו הרבה פעמים, אנחנו העדפנו להגיש את התביעה דווקא לביטוח הלאומי, כדי שנוכל להגיש חוות דעת של ראומטולוגים, כדי שיבואו ויראו שיש קשר. ואז דרך זה הצלחנו לקבל את זה בית משפט על ידי 6ב. אני לא חושב שזה צריך לבוא ולהשפיע על העניין לסתור. להשפיע על העניין לסתור, אז בדרך כלל זה על דברים שאתה התעת, לא סיפרת, לא אמרת וכן הלאה. בסדר, אם יזמינו אותי, למרות דברי התרסה שאמרתי כלפי חלק מפסקי הדין, אז נתראה שנה הבאה.